לשחוק עושים לחם, הוא מדבר עכשיו בכאב, הוא אומר, תראה בפועל מה קורה בעולם. לשחוק, בשביל לעשות שחוק והוללות, עושים לחם, לחם זה שם של סעודה, עושים סעודות. ויין ישמח חיים, והכסף יענה את הכל. הוא אומר, תראה מה אנשים מחפשים היום בעולם. רוצים סעודות, מסיבות, רוצים יין בשביל להרגיש שמחה, ורוצים כסף. והכסף יענה את הכל. זה מה שמטעה את האנשים. איך באמת ביהדות מתייחסים ליין ולכסף? איך הגישה הנכונה? הגמרא אומרת מסכת גיטין שהיין הוא אחד הדברים שמיעוטו יפה וריבויו מזיק. היהדות היא לא כמו האסלאם למשל שאומר שאסור לגוע ביין. באסלאם אסור לגוע באלכוהול. היהדות אומרת אדרבה, קידוש תעשה על היין, הבדלה על היין, פורים תשתי יין, חתונה עושים את החופה על היין, הברכות, כל השבע ברכות. שיש רוב יין, מיעוט מים, מברכים הגפן. לעניין הבריאות, יין מזוג במים, מנקה את הדם, מועיל מאוד לבריאות של האדם. אז היין מיעוטו יפה. גם נותן שמחה, כתוב בפסוק, ויין ישמח לבב אנוש. אבל אל תשקע בתוך זל, לא שהיין יוציא אותך מדעתך. קצת מצב רוח טוב, בסדר. אבל לא להגזים. וכסף, אומר שלמה המלך, מה שמטעה את האנשים, שהם מרגישים שהכסף יענה את הכל. אם יש לי כסף, יש לי הכל. אומר שלמה, תדע שזו טעות. כסף תמיד צריך לזכור שהוא כלי, הוא לא מטרה. הוא כלי כדי לחיות נכון, לחיות טוב. אדם שיש לו כסף ולא טוב לו בחיים, מה יצא מכל הכסף? אז הוא השיג כסף. יש אנשים שהחיים שלהם בזוגיות נהרסו בגלל כסף. כי אין לו זמן לאשתו. הוא רואה שהוא כישרוני וחכם ופיקח, והוא יכול לעשות כסף, אז הוא כל הזמן סביב הציר הזה של לעשות כסף. וכשמגיע לבית, אז הוא כבר עייף והולך לישון, וקם בבוקר ועוד הפעם כסף, אז פעם בכמה זמן מנסה לפצות את המשפחה, לצאת לאיזה טיול בחוץ לארץ, מבזבז שם הרבה כסף, אבל המשפחה מתמוטטת, אין קשר. לפעמים אין ברירה, אין מה לאכול, אז חייבים להוסיף עוד שעות של עבודה. אבל כשאפשר להסתדר בלי לחשוב, יש קביעות עיתים לתורה, תפילה בבית כנסת. יש עוד דברים בחיים חוץ מהעניין הזה של הכסף. יש כאלה צעירים שהורסים לעצמם את הבריאות בשביל כסף. קם ב-4 בבוקר, מחלק עיתונים בתיבות דואר, יש לו כבר משכורת אחת. ב-7 חוזר לבית, מתקלח, אוכל משהו, הולך לעבודה השנייה. עובד עד 4-5 בצהריים, חוזר לבית, מתקלח, אוכל משהו, יוצא להיות מלצר במסעדות, בכל... והוא רואה איך חשבון הבנק שלו הולך ותופח. מספרים שהיה עשיר אחד בארצות הברית כשהגיע לגיל 70, אסף את כל משפחה, עשו לו יום הולדת, יום הולדת מפוארת. והוא היה אדם חכם. אמרו לו, סבא, תן לנו עצה טובה לחיים מתוך הניסיון חיים שלך. הוא ירהר לרגע, ואז הוא אמר להם את המשפט הבא. בחצי הראשון של החיים שלי, הוצאתי את הבריאות על הכסף. ובחצי השני של החיים, את הכסף על הבריאות. כל הכסף שעשה שם, היה צריך לשלם אותו לרופאים. למה? כי הוא היה ברדיפה. אדם חכם צריך לדעת את האיזון. יודע, כסף זה כלי, זה לא מטרה. צריך שיהיה כסף כדי להתפרנס. אבל זה לא הכסף יענה את הכל, כמו שאנשים חושבים, שיש לך כסף, יש לך הכל. יש עוד דברים בחיים, יש עולם הבא, כמה אדם צובר איתו לחיים, מה הוא לוקח איתו לשם. אלה דברים של חשבון נפש.